ערב טוב רבוי סי! נשמע סמי מירו סירוס בספורט החי! תזכורת להגיד ספירת העומר. אתמול היה 30. אז ברוכים הבאים לכל האורחים מהכולל שיפטי עם רב פלאג. פלאג? משהו כזה? פלאג, פלאג. זה ממש משהו, אני הייתי שם שבוע שעבר, נראה לי, ואיזה חבר'ה תותחים, תראו כאן, אתם יכולים לראות, כל האורחים כאן, כמעט כל האורחים, משיפטי. זה כולל, הם לומדים, נראה לי, כל ערב את הדף, עם מלגה והכל, עם צ'ולנט בללשיש, עם בירות. קיצור, אז תודה רבה, תודה רבה לרב חיים סנור, שהתקשרתי אליו לפני 50 דקות, הוא גר ב... איפה? שם, בפרט, ליד בפרט. הוא הגיע ככה על הזה, אז תודה רבה. אני רק אראה לכם כמה, היום קיבלתי משניים שהם על מטוס, אז אני רוצה לראות לכם. אלה, החבר'ה האלה לומדים על טיסה, והיה לנו את הכבוד, לא מצאתי תמונה אחרת, זה לפני כמה שנים. וגם בלי הזקן. זה יוסי קליין, אז זה מהפאות, יוסי קליין, הוא אינסטלטור ממונצי, והוא החליט לקחת לעצמו פרויקטים כאן ל-MDY, הוא אוסף לנו השנה $1.2 מיליון, הוא גם עשה את השבתון עם 700 איש, וזה בקיצור, הוא עושה ועושה, הוא הגיע ליומיים לארץ, רק לסדר דברים כאן בארץ ל-MDY. מפגישה לפגישה לפגישה, נפגש עם לפחות איזה 12 אנשים מ-MDY כאן בארץ, שהם עושים דברים עם האורחים ועם כל אלה מסביב. יש הרבה אנשים, ברוך השם. והוא שלח לי, אני אף פעם לא הייתי על כזה מטוס, האמרץ. הוא אמר, אמרתי לו, אני משלם לך על הטיסה, אתה בא, זה חלק מ-MDY. הוא אומר, לא, כי אם אני הולך לבקר מישהו ויהיה לי איזה הנועם איזה... אז בסוף, הסבתא שלו נפטרה שהוא היה כאן, והלוויה כאן בארץ. הוא הולך שעה, שעתיים, וחזר לפגישות, זה כאילו שלא זה. אז הוא הראה לי, אל תבעלו, לא כל אחד נוסע ככה מחלקת עסקים, וזה גם הוא עושה את זה על נקודות. אתם לא תאמינו איך שהערבים מתנסים. זה מה, גמורה? זה חדר נפרד, עם דלתות. אתם מבינים מה שקורה כאן? כן, והוא תקלח שם על המטוס. יש לך 5 דקות להתקלח, כן, כל אחד. עם הגמורה, הוא אמר, בכיוון לכאן הוא למד 4 דף, ושקיצור, השיעור עזר לו הרבה. שלא, הוא לא היה צריך לראות סרטים, הוא ראה את הסרטים של התוירה. רבו ישראל, אנחנו אורזים בדף פהי עומד בייז למטה, 4 שורות מלמטה. סוגיה על רבי, רבינו הקודש, זה שחיבר את המשנייס, מספר את הגמור שמול ירחינו, שזה שמול המפורסם, קראו לו ירחינו, כי הוא ידע טוב לקדש את החודש וכל מה שקשור לירח, והוא גם רופא מאוד מפורסם בשס. הרי ידוע הסיפור שהוא היה הרופא של רב, ובלי להגיד לרב, הוא נתן לרב איזו תרופה, וזה כאב מאוד לרב, ורב כילל את מי שנתן לו תרופה, והוא לא ידע איזה שמואל, וכל הבנים של שמואל מתו. ומאז רב כיבד את שמואל, אפילו שרב היה גדול הדור והרבה יותר גדול משמואל, הוא עשה אותו שווה בשווה איתו. שמואל גם היה הרופא של רבי, אסיד רבי אבא. כן, רבי הוא האחרון מהתנועים, ורב היה הראשון מהמרואים. חולש רבי בעיני, אז העין שלו נהיה חולה. אומלי, אם עלי לא חסמו, אני אתן לך קצת סם, תרופה בעין. אומלי, לא יכין, זה מדי קשה בשבילי. אשת הלוח, משתור, אולי אני אשים לך משהו על העין, אומלי, לא יכין, אני לא יכול. אבל מויסב לי, בגופת דסמוני, אז הוא שם את הסם בתוך איזה צינור, תודי ביסדי, מתחת לקרית שלו, וזה היה כל כך חזק, שמשהו יצא שם מהתרופה, ואיתה עשה, והוא עברי. אבל כמצטרי רבי, למי סמכי, רבי רצה לסמוך, לתת סמיך לשמואל, לא קוראים לו רב שמואל, קוראים לו שמואל. ולא היה ומסיים לצד, אף פעם הוא לא קיבל את כל הרבנים שהיה צריך, וזה לא יצא. אומר לי, שמואל אמר לו, לא יצטר, אמר,
אתה לא צריך לצטער על זה. לדידי חזה היא ספר דודם ראשון. דודם ראשון היה ספר שמובא שם כל הדורות, מה שיקרה כל דור, כל דור ודור. כן, שורת רבי עקיבא וזה. למה? כן. אז הוא ראה את הספר הזה בחלום, וכסיב בי, שמואל יחינו, אני שמואל, חכים יזכרה, יקרו לו חוכם, ורבי לא יזכרה, לא יקרו לו רבי. ועושה דה רבי על ידיתי, ויהיה תרופה לרבי על ידי הידיים של שמואל. אז אל תדאג, אני, זה כבר היה קבוע משש עשמי ברישה שאני לא יהיה רב שמואל. אומרת הגמור, רבי ורבי נוסון, סויף משנו. הם האחרונים של התנאים. רבי קבע את המשנה, כולם יודעים שהוא כתב את המשנה. כתב את המשנה, אמר את המשנה. רבשי ורבינה, אנחנו מכירים, רבינה ורבשי, סויף הירו. זאת אומרת, כל האיסווי, זמייסווי, רמיני, בוילו, כל זה, זה רבשי ורבינה. אז מה זה אומר לנו? בסימנוך, בסימן, עד אובוי אל מקדוש שי אל, אובינו להכריסום. אז הנה הפסוק, שהמקדוש שי זה רבשי, אל אובינו זה רבינו. להכריסום זהו, זה הסוף, זה האחרית, זה הסוף. אז זהו, זה סוף המרואים. אז מה זה אומר? הרמה אומר שסוף המרואים אומר שאנחנו הראשונים לא יכולים להתווכח על המרואים. זהו, נגמר. אפילו יש לך קושייה עצומה ויש לך איזה משנה מפורשת נגד המרואים, נגמר, זה נסתם, אנחנו לא הבנו, לא זכינו להבין. והאחרונים קיבלו על עצמם שהם לא מתווכחים עם הראשונים. כאילו, זהו, מה שהראשונים, 1,000 שנים של ראשונים, לא מתווכחים איתם. הם ידעו יותר מה שאנחנו יודעים. יש איזה סיפור שרב שך שאל את הבריסקירוב, הוא לא מבין את הרב חיים, יש גמרא מפורשת לא ככה. אז הבריסקירוב אמר לרב שך, אני יכול להבטיח לך, כשרב חיים כתב את הפשטל הזה, היה לו את הגמרא הזה שאתה שואל פתוח לפניו. אז רב שך אמר, אני לא יודע שהוא אמר לא, הוא אמר, אוקיי, בסדר, אבל אני חולק עליו. כאילו, הוא אחרון ואני אחרון, אז זהו, אז אני יכול, אפשר לחלוק. אבל ברגע שאי אפשר לחלוק, אפילו אם יש לך גמרא מפורשת, משנה מפורשת, זהו, נגמר, אי אפשר. הם ידעו יותר טוב מאיתנו, הם ידעו את כל המשנה, את כל הגמורס, אז זה סוף המרואים, שלום, שם זה חתום. אומר רב כהנא, שתוי לי רב חומר בר, הבן ברתי של הבת חוסו, הנכד של חוסו. רבו בר נחמני, מה שאנחנו קוראים לו רבו, מי זה רבו? רבו זה זה שבר פלוקטו של רב יוסף, הרבה של אביי ורובה. אגב, שמו דנוח נפשי. הוא נפטר בגלל שהוא היה לו איזה פחד מהמלך, מהמלוכה. מספר את הגמור, אוכלו בי קרוצו בי מלכו. הם מנשינו עליו, בבית המלך. אומרו, מה הם אמרו? איק אחד גבר ביהודו, יש יהודי אחד, דקומבט את חייס הרפי גבר מישראל, שהוא מבטל 12,000 יהודים, ירחו בקייטו, הנה, מעניין, 12,000. ירחו בקייטו וירחו בסיפסו מקרו גדם מלכו. כן, לא ממש, טוב. אלפי גבר מישראל, יש 12,000 יהודים שחודש אחד בקיץ וחודש אחד בחורף, זאת אומרת, לפני פסח, 30 יום לפני פסח הוא מתחיל לדרוש, ו-30 יום לפני החגים, סוכס, הוא מתחיל לדרוש, אז כל הגברים האלה, 12,000, זה שיעור רציני ביותר, הולכים, ועכשיו הם באים, דופקים בדלתות. לא היה אז כמו היום, יודעים בדיוק מי מה וכל הארנונה וכל הזה. הם באו, דפקו בדלת, יש כאן כמה נפשות, יש כאן, שלוש. כולם אלמנות, כולם יתומים, איפה הגברים? לא נמצאים. אז לא שלמו לכל ראש. היה חסר להם 12 רעשים לכסף. שדו פריסטוקו דמלכו בשרי ולא ישכחי. שלחו איזה שליח מהמלך, כנראה שהוא היה קישרין, לחפש את רב. אורג ואוזן מפומבדיסו לאקרו. נראה. אופס. אז רבה, הוא היה ראשי בפומבדיסה, למעלה. והוא הלך, הוא ברח, ארג ואוזן מפומבדיסה לאקרו, הנה משהו כזה.
אקרו, יש את זה עד היום, אקרו לאגמו, מאגמו לשיחין, משיחין לצריפו, מצריפו לעין עד המים. מעין עד המים לפומפדיסו. אז הוא חזר. קיצור, בפומפדיסו, אשכחי, איקלה פריסטקו דמלכו להוא שפיזה דרבו. בדיוק, איזה השגוחה שמה, שהגוי הזה שמחפש אותו, בדיוק נכנס לאותו מלון, לאותו מקום, שרבא היה שם. קריבו תגו קמי, והשקו, תראי כוס, הביאו לו איזה שולחן, והביאו לו שתי כוסות לשתות. ודליו לתגו מקמי, ואז לקחו את השולחן מלפניו, אז מחר לדוברי אנגלית יהיה איזה סרטון רציני, אבל לכם כמובן ש... הוא עד איזה שלוש ימים רצוף, אני לא צוחק. מסתפק בציור של יוני. אפילו כן. יש ציור של יוני, הלוואי. טוב. בקיצור, הביאו לו שתי כוסות מים לשתות, ודליו לתק המקמה ולקחו את השולחן. עכשיו, יש את המושג בשס של זוגויס. זוגויס זה שאוכלים תאומים, שתי דברים דומים. המורה מדברת על שתי זה, שתי פירות, שתי... בעיה של שיידים. אז השיידים, בגלל שהוא שתה שתי כוסות ולא שלוש, אז השיידים תקפו אותו, את הגוי הזה. הוד הפרצוף אל האחוירי. קיצור, זה הסרטון שמתהפך לו הפרצוף האחורנית, כמו ינשוף. אומרו לי, מה אין לעבד לי? יש לנו בעיה, כאילו השליח של המלך הגיע לכאן, ונהפך לו הפנים. עכשיו איך נחזיר אותו ככה? גבר דמלכו, אומר לו, קריבו תג לקמי, אז רבא היה שם כמובן, והוא אמר, צריכים להציל את המצב. אז בוא, תחזירו את השולחן שם, השקיעו אחד כוסו, תביאו לו עוד כוס אחד, עכשיו כבר לא יהיה זוגויס. הם לא הבינו למה זה קרה. הוא הבין שזה היה שיידים, זוגויס. אז תביאו לו עוד כוס אחד. מעניין, שתות כזה אחורנית, הראש, הגוף לשם, הראש תקן, שותה ככה. ודאיו לתקו מקמי, ואז תקחו את השולחן, ולתעשה והוא יבריא. עובדו להיחי ותעשה והוא יבריא. אומר. אז הגוי אומר, מי די ידענו דגבר דקוביינו הוכו, אני מבין טוב מאוד שרבי נמצא כאן באזור. בוא אחרי שבא עשרי, אז הוא חיפש בכל המלון, בכל החדרים, ואשכרי הוא מצא אותו, אומר. אז הנה אמר, אני מסתלק מכאן. אתה הצעת לי את החיים, אני הולך. אם מיקטר קוטלו, להוג גברו, לא מגלינו. אם מאיימים עליי להרוג אותי, אני לא מגלה. תשמעו מה שקורה כאן, כי זה נותן לנו קצת להבין מה שהשבועים עוברים, מה שחבר... והנה גודי מנגדין לי, מגלינה. אבל אם יכניסו לי מכות, אני לא יכול לעמוד באיסורים, ואני אגלה את, את הסוד, איפה אתה? עוד פעם, אם יגידו לי שאני ארוג אותך, שיירגו אותי, בסדר. אני מוסר נפש על זה שאתה הצלת אותי, אני מסכים למות. אבל מכות לא. האיסור לקמי, איילי לדרוינו, אז הוא רצה לשמור על רבי. זאת אומרת, אם הוא חוזר למלך, והמלך מתחיל להכניס למכות, אז הוא חייב להגיד את הסוד. אז הוא צריך לדעת איפה רבי, הוא לא רוצה שיברח עוד פעם. אז הוא הכניס אותו לאיזה חדר, וטרקי לבוא ובאמפי, והוא סגר את הדלת מאחוריו, זאת אומרת, הוא נעל אותו שם. מספר את הגמרא, בואי רחמי, רבי התפלל, פורק השיסו, הקיר נפל, אורק, הוא ברח, ואז הוא לאגמר, והוא הולך לאגם. הבי יוסף והגירדו דדיק לו, הוא ישב שם על איזה דקל חתוך, ויקו גורס, מספרים על הרוגת שובר, שהוא היה ילד, הוא היה מאוד מאוד שובב, והרבא למד איתו והיה בורח ליער, אז הרבא הולך אחריו ליער. אז הרוגת שובר אמר שיש לו הקורס הטויב לרבא, למה למד את זה, למה? כי הוא היה יושב, הוא היה מטפס על העץ וזורק אליו דברים מהעץ, והוא היה קורא את הגמורה, כאילו, הוא לא היה שם עליו. הוא אומר, שזה הוא גדל להיות הרוגת שובר. אז אני אומר שמי שיש לו בן היפראקטיבי, שהוא בעצמו קצת היפראקטיבי, יש עוד... אפשר לגדול רוגת שובר. וכגורס. קומיף לגימי מטיפת דורקי, אז היה מחלוקת בשמיים. אם בהרס קודמס לסייר לאובן תומה, הנה, יש לנו תמונות יפות היום. זה האור של בן אדם, כן? זה צורס. משהו לבן. עכשיו, אם בצרת גודל שתי שערות לבנות, שאפשר לקופף אותם למטה כזה, אז זהו, הוא מוחלט. אז צריכים לקחת אותו, מוצאים אותו מהמחנה, והוא נשאר שם עד שהוא מתרפא. ואם יש שתי שערות קודם,
ואז נהיה הצרת, בסדר. אז לא ידעו בשמיים מה קורה, יש לנו ספק, אנחנו לא יודעים אם השערות גדלו קודם או שהצרת באה קודם. מישהו נכנס לרב חיים קניאבסקי, אומר לו, רב, אני תראה, אני לבן, אני רק בן 30, הכל, כל כולי לבן. אז הוא אומר, או, גוולדיק, אתה לא תהיה מצוירו. הוא לא הביא מה... אז הסבירו לו, הנה, כאן, הכל לבן, אז השערות הגיעו לפני הצרת. תודה. אוקיי, אומר דגמורה, אם בארץ קודם, איפה שהשורות רחבות, אם בארץ קודם, זה שיער לבן, תומי, אם הלבן הגיע לפני השיער, אז... ואז גדלו השערות תומי, ואם שיער לבן קודם בארץ, ואם השערות הגיעו לפני זה, טוב, סופג, ומה קורה עם סופג? אתם לא מאמינים, תראו איזה גמור. הקדוש ברוך הוא אומר טוב. הקדוש ברוך הוא בכבוד ובעצמו, הוא כתב את התורה, הוא אומר טוב. וכולו מסיף תדריקי אמרי תומי, הם חולקים עליו. יש כאן ציון בצד, הלוכה כמו מסיף תדריקי. בואו נראה עוד מעט. ואמרי, מה נויך אחד? מי נשאל? נויך רב מלך מיילי, בואו נשאל, הקדוש ברוך הוא, פמלי שמה לו, בואו נשאל את רבו. למה? תומר רב מלך מיילי, אני יוח בן גויים, אני הכי טוב בן גויים, אני יוח את בואי אלויס. זה מזכיר לי את הסיפור עם זרב חיים שמולבץ. הוא היה במשפט, הביא אותו למשפט בלונדון. והשופט שאל אותו, האם זה נכון? You're the supreme halachic authority. אתה הכי גדול אצל היהודים בהלכה. אז הוא אמר, כן. אז הוא אמר, מה, אז אתה בלגאי וגם? איך אתה מדבר ככה? אז הוא אמר, אני מושבע עכשיו, השביעו אותי. אז אני חייב להגיד את האמת. ברוך אתה, עלינו אלינו חילום, שהכל נהיה בדברוי. לא אמרתי ברכה, נכון? אוקיי. אז הוא אומר, אני הכי טוב, אני הכי טוב בצורס, בואי אלויס. אז צריכים להביא, שדרו שליחה באסרי, רצו להביא אותו, לשאול אותו, לא יהב המוצים מלאך המובס למקרב לי, רצו להביא אותו לפמלי שמיים, שיפסוק. לא יהב המוצים מלאך המובס למקרב לי, אי אפשר להתקרב אליו, כמו שלמדנו מי עוד, לא, מלאך המובס לא יוכל להתקרב אליו. טוב, זה המלך. מדלויה וקופוסק פומי מגירסי, אם לומדים תורה, אז אי אפשר למות. אז היה פטנט, מעניין, עכשיו אני רואה את זה, שגם אצל דוד המלך אותו דבר, זה היה עם הרוח. הדאוכי נושב זיקו, ואבש בייני קייני, שם הלך, זה היה שם כל היצים, סובה גונדה דפורו שהוא, אז הוא חושב שבמים לקחת אותו, שהמלך שלח שליחים שם, מה זה כל הרעש הזה? אומר, תנך נפשי דאו גברי ולא ימוסי ביודד דמלכוסו, עדיף לי למות, מאשר ללכת שם על המלך. כי אבו קונאיך נפשי, הוא באמצע למות, הוא אמר, תור, ספק אם השערות הגיעו לפני הבארת, או בארת הגיעו לפני השערות, תור. יוצא בסקו ואומרו, אשריכו רבו בנחמני שגופך תור, ויוצא לשמוסך בתור, שהנשמה שלך יצא כשאמרת תור. אז מעניין, כי הרמב״ם פוסק, תמי, לא כמו הקדוש ברוך הוא. הרמב״ם פוסק נגד הקדוש ברוך הוא. קו יוח. אבל קשה, הרי רבי פוסק טהור, כמו הקדוש ברוך הוא. אז כולם מבינים את זה, זה בכל מקום תמצאו את זה. אז כזה מי שמתרץ, שמכיוון שרבי פסק טהור, כשהנשמה שלו יצא, אז לא יהיה בשמיים מי. זה כבר טהור בשמיים. אבל החסם ספר לא אוהב את זה כל כך. הוא אומר, מה זה בשמיים? הוא לא מת עדיין, הוא באמצע למות, אז למה בשמיים? אומר חסם ספר מוירדיק. מה? כן, אז שם זה סיפור אחר, כי שם היה, כן, זה הפריע לי שם בשיעור, אבל שם הוא פסק, הוא אומר, טהור, זה חייב, זה, כאן הוא מחדש חידוש, שלא ידוע בעולם. האם ספק זה ככה או ככה? אז זה לא בשמיים. בשמיים, כן, ככה אתה גם אמרת, כן, ככה אומרים, היי וצלי דמי, טוב, אבל... אומר סם סויפר, מה הפשט? זה לא בשמיים. הוא עוד לא מת. אז הוא אומר, לא יהיה בשמיים היא, הכוונה, שאף אחד לא שמע. מי יעיד שרב אמר את זה? השמיים מעידים שהוא ככה אמר. זהו, זה לא בשמיים. נכון, הוא היה חי. הוא היה חי. אבל עם העדות
של התוירה מגיעה דרך השמיים, אנחנו לא צריכים לקבל את זה. למה? כי אני חושב ככה, כל אחד יגיד, אני חלמתי חלום שהלכה ככה. לא, לא בשמיים. צריכים לפסוק את זה כאן ב... לא, לא. מה? שלחו את שליח להביא דבר לשמיים, זה משהו לא יכול לפסוק פה. כן, זה קצת מעניין. שלחו, ומה זה יעזור? הרי הם גם בשמיים, הם מתווכחים, בתור לא בשמיים. אז יש כן, הם רוצים לדעת מה לא אחר. אבל זה גם, זה נפלא, שהקדוש ברוך הוא בעצמו, שכתב את התור, ויודע הכל, ומתווכחים איתו עוד. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התור, בתור כתוב, שאנחנו קובעים, אנחנו בעולם הזה, אנחנו קובעים כבר. זהו, מה שלא בתורה, אנחנו קובעים, לא הוא. אחרי רבי נתן. מה? אחרי רבי נתן. לא, לא, לא חושב. מה שהיה בשמיים זה לא רבים ולא מעטים, זה בשמיים. אנחנו כאן בעולם הזה אנחנו צריכים לפסוק, אם סופק זה טהור או לא. כאילו, הרמב״ם יכול לבוא ולפסוק נגד כל הפמלי שמאי ונגד משמעו, כי התורה זה כאן בעולם הזה. אתה אומר בצד שלישי? לא, אנחנו, מה זאת אומרת? אז זה לא פסק. אתה סתם אומר שזה ספק. כל אחד יכול להגיד זה ספק, אני רוצה לדעת פסק. זה ככה, זה טהור או טמא? תנור של הפניים, רבי אליעזר. רואים שם שהשם אפילו אמר שזה טהור. נכון, תראו לו בשמיים, רואים את המושג הזה בכל מיני מקומות. אומר דגם אורקיה בנייך נפשי, סליחה, כבר אמרנו. נופל פסקו מריקיו בפונדיס, אני לא אגיד כאן בדיחות, הפתקים שנופלים מהתקרה. נפל פתק מהשמיים בפומדיסו, רבי מנחמני נסבק שבישיב ושמל, ראיתי שאומרים שלא נפל ממש פתק, אלא הם הרגישו את זה, שרבי מנחמני נפטר. נופקו אביי ורוב וכולו רבון ליסוק, הנה, אפילו לא שמתי לב שקראתי את זה הפעם. אביי ורוב, התלמידים שלו, וכולו רבון, לעסוק איבי, לא יהבו יד דדוכתי, אבל לא ידעו איפה זה, ממש, עניון לדיוי. אז הוא לאגמו, חוזו ציפורי דמטלי וקרא איזה הליקופטר כזה מלמעלה, הליקופטר, אמרי, שמע מינו, אוסמו. זהו, אז היה שם ציפורים, משהו דומה לזה, לאמרי שזה זה. ראו, הציפורים כאילו כיסו שלו, שהשמש לא יפגע ברבה. אמרי, שמע מינו, אוסמו. או, כנראה שהוא יושב שם. סבדו, תלוסו יוימה, תלוסו לילסו, לבוסו, נופל, פיתקו, כל הפרו שיהיה בנידו. מה זה להספיד אותו רק 3 ימים? צריך יותר מזה. סבדו שבע ימים, אז 7 ימים. נופה פיתקו, לכו לבייסכם לשולם בסדר. ההוא יום ידי נוכנב שדלי זאפו ודור אלאו טאיו. הגיע איזה רוח, או, יש לנו את התמונה שזה קרה. הגיע איזה רוח, יפטר אבי על הגמל. פשוט התחיל העוף, הגמל. אז הוא אמר, מה קורה כאן? כי רוכב גם למאי גיסו לדער פאפל ושעדי באח גיסו, ששלח אותו לצד השני, אומר מה יאי. אמרי לי, נוח נפשי דרבי מנחמני. זה כנראה הזם של הקדוש ברוך הוא, הרוח, אומר לפונוב, ריבוני של אלו. כולי על מדידוכו. זה גם מעניין, שהערבי לא שואים אותו רומצרס, יכול לדבר לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקשיב. כולי על מדידוכו, כל העולם שלך, ורבי מנחמני דידוך. את רבי ורבי דידוך, אתם אוהבים אחד את השני. המייקו מחבס לי לעם, למה אתה הורס את העולם? או, אתה צודק, נוח זה פה. אז נשקעת הרוח. אנחנו במה זה היה? פ"ד או מ"ד? היה שם איזה 5 שורות מלמעלה, כי אבא מיקלי רבי ישמעאל ברבי יויסי, אני אראה לכם את התמונה, מי שלא היה כאן יכול לזכר, ששתי גדולי העולם האלה, אבל הם היו גם גדולים מאוד בגוף. רבי ישמעאל ברבי יויסי ורבי לא זה רבי שמעון. אז, לא רואים, הנה, כאן. הם היו כל כך גם גבוהים, כי הבקר היה צריך ללכת מתחתם. אז הגמור ממשיכה, כאילו היה לנו הפסק כאן להסביר את הסוגיות שם, ואנחנו חוזרים לדבר הזה. שרבי שמעון בן חלפתא גם בלבוס הרבה, הוא היה מאוד גדול. יום אחד, אבא חמים אליי, היה לו מאוד חם. הרבי סולג ויוסף השינו דטורו עלה על ראש ההר, שם כמו באלפים, איזה רוח יפה, משהו, רוח טוב שם. וזה לא היה מספיק. אומר לי לברטי, ביטי, הוניפי אולי במניפו. תעשי לי ככה, מה זה, תעשי לי קצת רוח, ואני אתן לך כקורן דנרד, ואני אתן לך בוסם. קיצור, לפעמים ילדים לא צריכים לעשות לנו דברים, כאילו, מה, חייבת לעשות לו? אם תעשי, אני אשלם לך. עד אוכי נש בזיקו. פתאום הגיע איזה רוח רצינית, אומר,
כמה כי קורן דנר דמורי דיחי. כמה בוסם אני חייב לקדוש ברוך הוא, הזה שמביא את הרוח. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אתה ודאי זוכר בשפיגל, כשאני הייתי בישיבות, לא היה מזגנים אז. גם באוטובוסים, היה, רק לנהג היה את המעברר הזה, אתם זוכרים? בכנסת ברמת החנן, איפה שהייתי בתור ילד, 3 שנים, אצל רב זירשטיין, היה שם... בבני ברק. כן, בבני ברק. היה מעברים בזה, אז מדי פעם זה היה קצת נעים, אחר כך זה הולך. אתה מחכה לזה, כל הזמן, כל התפילה, נו, תגיע כבר. כן. אז לא, צריכים לעצור לפעמים, גם על המזגנים שיש לנו, גם ש... לפני 100 שנה לא היה את זה, לא יודע מה היו עושים שם. מכוניות, אתם זוכרים, היו שוכרים מכוניות בלי מזגן. יש מכונית, אם אז יש, לא היה כזה דבר. כל אחד יש לו מזגן, מה זה מכונית בלי מזגן? מה? לא היה חם כמו היום. למה לא? יש התחממות גלובלית. מזגן עובד? לנו יש רק מיצובישיה. קיצור. צריכים להביא ראיה נגדך מהש"ס, מאיזשהו... לא, היה חום אימים אז. הנה, היה לו חם, כתוב, היה לו חם, הוא עלה על ההר. מה, זה היה קר? אז הנה, בגמרא שלא צריכים ללכת די רחוק. כתוב כאן, היה לו... שטענה מתעסק עם החום, שכל כך מפריע לו שהוא צריך לטפס להר. הוא היה גדול, נכון. כן, נכון. צודק. אז נביא ראייה ממקום אחר. לא, אבל צריכים כמו רבי אביגדור מילר לפעמים לחשוב על מה שיש לנו. כמה טוב לנו, כמה יש מזגן, זה נעים, ויום אחד שנשבר כולם משתגעים והולכים לשכנים. פעם לא היה ככה. בסדר, גם על המזגן וגם על דברים אחרים. סוגיה חדשה. הכל כמינה גם מדינו. אמרנו שאתה סוחר פועל, אל תדאגו. לא נגמר הגדת עדיין. דרך אגב, מחר השיעור ב-2:30, נכון? מנחה ב-2:15. כן. מוצאי שבת, אני מצטער, זה ב-10:45. אחרי השיעור באנגלית, שזה ב-10:45. טוב. אז כתוב ככה, שאם לוקחים פועלים לעבוד, אז אתה לא יביא מנהג המדינה, כמה שעות הם עובדים, מה נותנים לאכול. הכל עשוי מי. מה זה בא לרבות? לעשוי באסד הניג עם מיכה חריפתו, שנותנים להם קצת לחם, ומשתי אנפוקו, נותנים להם משהו לשתות היום, בוא נקרא לזה קפה, זה אפילו כאן במילה הזאת, נותנים להם קצת משהו, איזה בורקס וקפה. דיום עלו, קדימו ואייסו לכו, אתם יודעים מה, עוד לא הלכתי לחנות, לא קניתי את הבורקס עדיין, לא קניתי את זה. אתם יודעים מה, לפני הקפה, תלכו לעבוד קצת, נביא את הקפה אחר כך. אמרי לי, לא קוקומינו, אין לך רשות לעשות את זה. אנחנו מחכים כאן בבית שלך עד שאתה מביא לנו את הקפה. את האמפוקו הזה. מה יצא בריאו יוחם במאסיו? שאומר לבנו יצא יוסחור. אז המשנה מספר לנו שהוא שלח את הבן שלו, והוא אמר לפועלים, ניתן לכם אוכל. והאב אמר, רגע, לא קבעת מה? והם בני אברהם מיצחק ויעקב, אז מגיע להם כסוד איזה שני ממשל, מה שהם רוצים. סושי, סטייקים, הכל. אני לא מבין, המשנה מתחילה שהכל כמנהגם מדינו. אז אם אוכלים איזה פיתה עם טחינה, זהו. אז פתאום אתה החלטת שאם לא קבעת בדיוק, אז צריכים לתת יותר מהפיתה. כמנהגם מדינה. מה יש להסתור? אתה מספר לי סיפור שסותר את מה שהמשנה אומרת לפני זה, שזה הכל כפי מנהגם מדינה. אומרת הגמור, חסום, מרחס ובורכתור, אני צריכים להכניס כאן כמה מילים. לא להכניס, אבל להסביר. זה מוסבר מאוד, ואם פוסק להם בזוינוס, ריבו להם. אז יש כאן הלכה מאוד מעניינת. זה אומר ככה, אם אני סותם את הפה שלי, אני לא אומר כלום, אז יש כאן מנהג מדינה. מה זה מנהג מדינה? פיתה עם חומוס. זהו. ברגע שאני אומר יותר ממה שאני צריך להגיד, אני אומר, אני אתן לכם אוכל? זהו. אוכל! למה אני צריך להגיד אוכל? כולם נותנים אוכל. אתה אומר אוכל, אתה מתכוון פיצה וכל מיני דברים טובים, לא רק פיטה. גאלה. גאלה. לליטווקס. מה אמרת? כן, כן. לא, איך זה? חסידים וגאלה? מה הבדיחה שלך? שניהם חרים, שניהם מורדים, אבל שניהם חסידים אוהבים לאכול אותם. גאלה, שניהם... קרים. לא, מה התחלה? איך השאלה? לא, מה הקשר בין גאלה לליטווק? שניהם קרים, שניהם רועדים, שניהם חסידים אוהבים לאכול אותם. אוקיי, תודה.
ומאי סנאי ורבי יוחנן במעשה שאומר לבנוי, צאי וסחור, לנו פועלים. הנה, זה המשך של המשנה. קל, היה לנו זה כבר. הוא שכר פועלים, הולך ופוסק למזונות. הוא פסק למזונות, הוא לא היה צריך. זה בא אוטומט. וכשבוא יצא לעובד ואומר לו, בני, אפילו אתה עושה להם כיסוד שלם בשייטוי, אפילו אתה עושה כזה דבר, הנה, יש לנו תמונה. לא יוצא את זה חייבו סכרים בוי. שאי בני אברהם, יצחק ויעקב. שואל את הגמרא, אז מה? ואברהם, יצחק ויעקב, שזה בעצם אברהם, יצחק ויעקב זה הולך ביחד. אבל סעודת אברהם, זה הסעודה הכי יותר משלם המלך. אומרת, הגמור, למאמר דסודוס דאברום, אבינו, עדיף עם דשלוימו. מה זה יותר? זה לא יכול להיות. ווקסיב. והיא לחם שלוימו ליום אחד, שלושים קור סוילס. יש דווקא סוילס כאן. אנשים לא יודעים מה זה סולט. זה סולט. לא רואים מה זה. אבל סולט בעצם זה כמח הכי, הכי תחון שיש. לא ממש זה. זה לא, לא כל כך סולט. סולד, לא, זה יותר טוב מקמח. קמח שיש לנו היום. נכון, קמח שיש לנו היום זה כנראה סולד, ומה שיש לי בסקית כאן, כתוב איזה סולד, אבל זה לא. קור, שלושים קור. הקמח מלא זה הקמח. רגע, תגיד מה זה, לא קמח. לא, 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 רגע, רגע, לא, אני, נראה לי, אני באתי להוציא ממה שאתה חושב. זה לא הסוג קמח מלא, זה כמה שהוא תחון. הוא כל כך טוב. לא, מה שמוציאים ממנו, את הסובים. לא את ה... היום תוכנים את זה כל כך טוב, זה דק כמו... אז רגע, והיא לחם שלוים אלו יום אחד. יום אחד של לחם אצל שלוים המלך, שלושים קור. שזה בערך, אני עשיתי את החשבון, אני לא יודע אם אני עשיתי את טוב, למדתי בפונוביץ' חשבון, קור. זה טון. טון אחד. קור צוילס, ושישים קור קמח, אז שלושים, שישים, פעמיים שלושים, נכון? אני לא, כן? אז זה שתי טון. קור קמח, עשור הבוקר בריאים, עשרה בקר שמינים, ועשור הבוקר רוי רי, שהם אוכלים רק דשא, ומאה צוין, מאה כבשים, בחתונה של הבת שלי באמריקה, אז הבאנו לאם צ'אפס. כל אחד, ואנחנו, אני הייתי קייטרינג, אז זה היה קייטרינג שלי, כל אחד עלה לי $11. כל אחד באמריקה, כן? זה המחיר כאן בארץ? $33? $35 אחד? רק החומר. יותר? בארץ זה אפילו יותר. אבל באמריקה זה קצת יותר דעים. אז 100 צוין, 100 צוין, לא יודע, כמה להם צ'אפס יש באחד? יש 24, הנה, תעשה חשבון, כי אני בפולנביץ', כפול 100, 2,400, יופי. 2,400 להם צ'אפס וכל מיני דברים, לבד, מאיול, חוץ מהגזל, הוא צבי ויחמו. עכשיו, יחמו, אני לא יודע אם יש לנו את זה היום, כי הסתכלתי בשעון סטין, כתוב יחמו, באנגלית. הוא אומר יחמור, חשבתי שהוא לא יודע מה זה. מה זה יחמור? איך אתה אומר באנגלית? יחמור, יחמור. ישמור, מה פתאום? אין את זה. יש בגולן. טוב. וברבורים אבוסים. עכשיו, ברבורים, אנחנו חושבים שברבורים זה הלבנים האלה היפים. רש"י אומר שזה תרנגולת. יחמור? Fallow deer, הנה, מצא את זה ב... זה סוג צבי. אז היה כאן, זה תרנגולת משונה, מאוד שמינה, מאוד זה. היה איזה אחד שנסע ברכב, והוא פתאום מסתכל לידו, הוא רואה שיש תרנגולת עם שלוש רגליים. רצה מאוד מהר ליד הרכב. אז הוא שם גז. היא רצה עוד יותר מהר. קיצור, הוא מגיע ל-120 קמ"ש, לא, תרנגולת, שלוש רגליים, קיצור, התרנגולת פונה שמאלה ככה לאיזה כביש של אפר, אז הוא סקרן לדעת מה קורה שם. מה אתה צוחק? זה לא מצחיק לך. אז הוא הלך שם, הוא עושה פנייה שם, והוא הולך אחרי התרנגול הזה, והוא מגיע לחווה, והוא רואה שם עוד מלא תרנגולים כאלה, עם שלוש רגליים.
אז הוא שואל שם את הבעל הבית, הוא אומר, מה קורה כאן? הוא אומר, תשמע, הילדים שלי אוהבים פולקה. מאוד אוהבים פולקה. אז אני יצרתי מין אחד שיש לו שלוש. והוא רץ מהר מאוד. אז הוא שואל אותו, נו, וזה טעים? הוא אומר, גרד את הראש שלו, הוא אומר, מעניין, אני אף פעם לא תפסתי אחד. טוב, ואומר גוריון בן אסטיו עם משמי דרב, הלולו להמילון של טבוחים. אז כאן זה מתחיל עם ה... לא יודעים, גוזמאות, אבל כדרך האגדות, שכל הטון, הבצק הזה, וכל השתי טונות של הקמח והטון של הסולת, זה הכל רק כדי להוציא את השמן ממעלה, זה לא חלק מהסעודה אפילו. ורבי יצחק אמר, לא לו לציג גדירו, זה רק היה לאיזה מאכל אחד, אבל היה הרבה יותר אוכל. ואומר יצחק, אלף נשים היו לשלמה. היה לו אלף נשים. כל אחד ואחד עושה לו בבייס או כך. כל אחד עשתה את הסעודה הזאת בבית שלה, אז כפול אלף. מה הייתה אמו? זו ספורו שם אצלי סועד היום, זו ספורו שם אצלי סועד היום, אולי הוא אוכל אצלי. בידו גבי אברום קסיב. או, אז זה סעודה שלמה בשייטו. עכשיו, מה עם אברום אבינו? ולבוקר רוצה אברום, ויקח בן בוקר רך וטויב. אברום אבינו רץ לקח את הבקר. ואומר רב יהודה אומר רב, בן בוקר אחד, מהפסוק אפשר לראות שהיה כאן שלוש. איך? בן בוקר זה אחד. רך, שניים. וטויב, שלושה. אז רק היה שלוש בקר. שם אמרנו כמה? מאה וזה, ו... רק כפסים היה מאה. אז אומרת הגמורה, הוסום, תלוס גברה, זה לכל בן אדם, זה שור. הוכל לכל ישראל ויהודו. זה לכל כלי ישראל. אז אברום עשה הרבה יותר. שנאמר, יהודו וישראל רעים, ככל השור עשה היה. אז כל מיליוני יהודים, וזה הסעודה שלהם, נו נו. מהי ברבור מבוסים? אומר רב שאוהב שם אוהב שם בעל כורחון. שתוכבים אוכל, הנה יש לנו יושי שעומד שם מאחורה, הוא עשה לנו את הציור הזה היום. זה... שתוכבים בעל כורחוך את האוכל. הוא מטפח כמו בלון. יש, יש. כן, אבל עכשיו זה בלון. אז... שוין. שאויסים לא יסם בכוחל. ושמו לא אמר שאויסים ואויים דם עליהם. לא, הם משמינים לבד. זה יותר טוב שהם משמינים לבד, הולכים לזבל, הולכים את זה ואת זה. ורבי יוחנן לא אמר, מביאים תור ממריסוי בדלוי אנס. לוקחים שור מהמערה שלא עבד. ותרנגולת מהשפוסו בדלוי אניסו. אחת שלא גידה לילדים. תרנגולת שלא גידלה ילדים, ככה רש"י אומר, לא ממציא את זה. זאת אומרת, כאילו, חיים נוחים, בלי ילדים. אומר רבי יוחנן, מובחה שבבי מויס שור. אחד אמר כאן במסמדה שלא יגיד מי, הוא בא בבוקר, הוא אמר, אין גבר אחד בעולם שיש לו שלוש ילדים קטנים כמו אני, שיכול להגיד שהוא שמח. ככה הוא אומר, בכעס כזה. אומר רבי יוחנן, מובחה שבבי מויס שור. מובחה שבאוי ואוי סטרנגוילס. הכי טוב שהבהמות זה שור, והכי טוב מהעופות זה טרנגולת. כאילו בשבת לאכול את הדברים האלה. עומר המימה. מה זה עוד פירוש ברבורים? מה זה ברבורים? אנחנו אומרים בשבת ברבור, עכשיו יש לנו פירוש אחר. זקטו וקמטו זה טרנגולת שחורה, בי בת ניסו, לפי הפירוש השני ברש"י, יש לו בטן, בת ניסו. גדול מאוד, דמשתק חובני עצרי, שאפשר למצוא אותה שם בין איפה שעושים את היין, שאוכלת את הקליפה של הנביא, היא משמינה מזה. דלוי מציו פסיו קניו, הנה, אם אתם לא יודעים מה זה, אז יש לנו תמונה גם על זה. זה תרנגולת שחורה, שאפילו לעלות מעל גבי קנה היא לא יכולה. כאילו, היא מועדת בקנה. ולבוקר רוצה אברום, זה ברבורים. ולבוקר רוצה אברום, עומר רב יהודה אומר רב, בן בוקר אחד, רך שניים וטויב שלוש. יש לנו שלוש, שלושה. ואם אחד, אולי הכוונה, תיקח בקר טוב ורך. כאילו, איפה קיבלת שלוש? הוא מסביר לילד מה להביא לו לזה. ואם אחד, כדאם רינצ'י, זה הלשון של בני אדם, רק יחווה טוב, תביא לי רק יחווה טוב. אם כן, לכתוב רך טויב. מה יבוא טויב? הדרך של הפסוק זה אם אתה... מסביר מה הדבר, אתה לא אומר ו. אתה אומר, רך, טוב, ד... אז הווב
שמע מלא לדרושו, להגיד לנו שיש, הוא הביא שתיים לפחות, אמת רי, מדטויב לדרושו, רח נמי לדרושו, יש לנו בן בוקור, זה אחד, רח זה השני, טויב זה שלושה. מדטויב לדרושו, מוסף רב ברור לי, ויתם רבי שייה, ויתם רבי מלוסם ורבי שייה, ואיתן על הנער ואימר להסיס, אוי סוי, כתוב בלשון יחיד, שהוא עשה אותו, אז הוא רק הגיש לאורחים, למלאכים, אחד, לא שלוש. אומרת הגמור, כל אחד ואחד, יבדי נער אחד. היה לו שלוש נערים שם, שכל אחד עשה אחד. והיא ככם עובר חולו, והוא בן הבוקור. אז עוד פעם, שוב, לא כתוב בקרים, כתוב בקר, אז היה אחד. אשר עושו, והייתן לפניהם, עשה. דקמה כמה, דמדיו, אייסד כמיו, לפעמים הולכים למסעדה. ומחכים, מחכים לכל האוכל. הם מחכים שכל האוכל יצא מהתנור. אפשר להגיד להם, לא, איך שזה מגיע, גם הצ'יפסים, רק תביא, תביא, אנחנו ממש רעבים היום. תביא, תביא, אז אחד יצא, הביא. עוד אחד יצא, עוד פעם הביאו. ולא מנית לא עושה, תסגיב אחד. למה צריך שלוש בהמות? אומר רב חונן בר רובה, כדי להכילון שולוש... או, יש לי, רגע. לא, רגע. זה אף פעם לא עשיתי בשיר. יש, יש, יש דברים שעושים. יש. רציתי בעצם... זה מה איכס? זה לשון. כן. צם היום הלשון הזה, לבן. לנגוע בזה? ככה? לא, בז. חם בבוקר נראה אותך בשיעור. יש לי תמונה שעשיתי בדיוק את זה עם ג'רפה. הוציא לשון, נגענו לשון, אחר כך התחרטתי מאוד. טוב. אני מצטער, רבו יסי, באמת, אני מצטער. רציתי לעשות לשון היום, זה היה החלום שלי, ובני אמר לי, טוב, יש לי לשון, בוא, כך, זה, נשלח, ושכחתי להתקשר אליו בחזרה. עד שהתקשרתי אליו, והוא אמר, זהו, כבר אי אפשר לעשות את זה, שעתיים לפני, צריך המון זמן. היינו עושים היום, חרדל, היה לי גם את החרדל, הנה. חרדל, יופי. לבוקר? לא, זה יצא הרבה יותר טוב ככה. זה, עכשיו רואים מה זה לשון. יודעים. צריך שלוש לשון, כל אחד קיבל את זה, זה ענק. כל אחד ענק כזה. אומר רב תמר ברוך אני לא אלוהי למה ישנה עודו מן המנהוג. אם אתה מגיע למקום, תעשה כפי המנהג המקום. שהרי מוישה עולה למורים ולא יאכל לחם. מלאכי השור יסיודו למטה ואוכלו לחם. הנה, יש לנו את הפסוק. בעלו יסיע אור, לקח זוג זהבון, וכן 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 זוג זהבון, לחם לא יאכלתי. הוא לא אכל לחם. למה? כי לא אוכלים שם לחם. מלאכי השור יסיודו למטה. והם הגיעו לכאן, אז המנהג המקום זה לאכול לחם, ואוכלו לחם. ואוכלו סוכר דייטוך, מלאך אוכל, אלא אם נירו כמישהו אוכלו ושעושה, זה היה נראה כמו. אומר רבי דומר רב, כל מה שעושה אברום למלאכי השורס בעצמוי, עושה הקדוש ברוך הוא לבונו בעצמוי. תעשה לי טובה, שם למטה לידך, יש שם ארבע ספרים, האדומים האלה, תביא לי אותם בבקשה. את כולם, תביא לי אחד, שתיים, לא משנה, לא צריך את כל ארבע. יש כאן אחד, שגם ממש מול הכנסת, קוראים לו הרב פסן. הוא חיבר 4-5 כאלה, כרכים, זה, אתם רואים, זה שתי כרכים. מידו כנגד מידו, כך קוראים לספר הזה. אני אף פעם לא הסתכלתי בזה, אבל אני יודע שזה ספר מאוד טוב. אתה יודע שזה... לא, הוא אומר שכל התורה זה מידו כנגד מידו בעצם. כל ההתנהגות של הקדוש ברוך הוא מכלל ישראל, זה מידו כנגד מידו. מה שאברהם אבינו עשה, יצא מהזה שלו, ועשה יותר מעל ומעבר, אז הקדוש ברוך הוא גם כך התנהג עם הבנים שלו. מזור לחוץ זה לא ממש, בסדר. כל מה שעושה אברום על מחי, השורס בעצמי, עושה הקדוש ברוך הוא לבונו בעצמי. וכל מה שעושה אברום על ידי שליח, עושה הקדוש ברוך הוא לבונו על ידי שליח. למשל, ולבוקר רוצה אברום, אברום בעצמו רץ לבקר, ורוח נוסו מאיס השם השם בעצמו נסע. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, רבו ישי, מתי, מי יודע כאן, מתי ירד המן בפעם ראשונה? איזה תאריך? איך? תזי ניאור. איזה יום היום? תזי ניאור. נשיקה מהקודש ברוך הוא, תראו כאן. ויקח חמו וחולוב, הנה נעימנת לכם לחם מן השומיים. ירד המון בתזי ניאור. ויקח חמו וחולוב,
שאברהם אבינו בעצמו לקח את הוא בעצמו לקח את החמאה וחלב, אז הנה אמרתי לכם לחם מן השמיים, והוא עבד עליהם תחת זה. צריכים לזכור את זה. אברהם אבינו עמד לידם לשרת אותם, והוא עבד עליהם תחת זה. אז מה יצא מזה? הנה עמד לפניך שום על הצור, הקדוש ברוך הוא בעצמו עמד ליד הצור, ואברהם הולך עמם לשלחם, והשם הולך לפניהם עמם בעמוד אונון שם. יוקח נו, זהו, נגמר. עכשיו, אלה הידי השליח, שמה? יוקח נו מעט מים, וכיס בצור, יוקח נו מים, וכיס בצור, ויוצא ממנו מים, ושוסום. כאן זה כבר לא הקדוש ברוך הוא. אתה כי תקה בצור, ו... סליחה. אני רק רציתי להגיד, ואברהם הולך עמם לשלחם, שזה, הוא ליווה אותם. כן? מצוות לוויה, הוא ניבא, ובסויטה כתוב, שדף ממבוב, כתוב שבזכות זה שפרוי ליווה את אברום ארבע פסיעות, אז כלי ישראל השתבדו לו ל-400 שנה. זה עוד פעם, זה מידה כנגד מידה וכל הדבר הזה. טוב, ואברום הולך אימא לשער חבר שם הולך לפני מיום. יוגח נו מעט, ויקיס בצור ויוצא ממנו מים ושוסום. אומרים, יוגח נו מעט מים, למה מעט מים? למה לא הרבה מים? כי המים הזה, זה לא היה לשתות, זה היה ללחוץ את עבוד זורר מהרגליים. אז אומרים, וורט, כשאתה נותן למישהו לאכול, אתה נותן לו הרבה. אז כשאתה נותן לו מוסר, אתה עושה את זה קצת. זורר נו בשכר יוגח נו מעט, איפה? הוא אוהב את זה, הוא יגיד את זה לאבא שלו עכשיו. וכי זה בצור יוצא בן המים ושוסום. ופליקו את הרב חומר ורב חנינו. זה חולק על הרב חנינו. למה? דומר רב חומר ורב חנינו וחנינו תונת רבי שמול. בשכר שלוש זוכו לשלושו. בשביל שלוש אנשים זכו לשלוש דברים. בשכר חמו וחול, סליחה, שלוש דברים. בשכר חמו וחולב זוכו למון. עכשיו, בשכר והוא עמד עליהם, מה אמרנו מקודם? והוא עמד עליהם, אז הנה נהיה עמד לפונך השום על הצור. וכאן כתוב, והוא עמד עליהם, זוכו לעמוד האונון. אז חולק. זה לא הנה נהיה עמד לפונך על הצור, אלא לעמוד האונון. בשכר יוקח נו מעט מים, זוכו לבאר השם מיריום. אז חולק על זה. יוקח נו מעט מים ורוח צור רגליכם. אומר רבי ינאי ברבי שמואל, אומר לוי, וכי ברבים חושתנו שמשתחם מברך רגליהם? עכשיו זה נכון, זה נוי רבועים, אם זה נכון מה שאני חושב, כאילו מה זה ישמול? אם ישמול זה מה שיש לנו היום, אז אוי ואבוי, כי כאן, תראו מה שכתוב כאן. המלאכים אמרו לאברהם אבינו, אתה חשבת, למה אתה רוצה שנשטוף את הרגליים? כי חשבת שאנחנו ערבים, וחוץ מזה, תשמעו מה שקורה כאן, הוא חשב שהם ערבים, אוי ודאי עבד לזור, לוקח אותם הביתה ונותן להם כל אחד לשון וכולו וכולו, אפילו שהם ערבים, בסדר. אבל חשבתי שאנחנו ערבים, יש לנו אבק של עבד אזור על הרגליים שלנו, ואתה לא רוצה עבד אזור בבית. אז מה זה? זה חוי שבקשרים, חוי שבקשרים, לא יקי בגופוי. אז הוא אומר, אתה גם בורך, חשבתי שאנחנו משתחם את האבק, ויוצא ממני ישמואל. כל מה שיש לנו היום מאיראן, מחיזבאללה, מחמאס, זה בגלל שאברום חשד פעם אחת שאולי יש להם עבד אזור על הרגליים שלהם. וזה לא היה נכון, נכון? זה לא היה נכון. הם מלאכים, לא היה להם עבד אזור. כן, אז אני לא יודע, זה מה שאני אומר, אם אני... ויירו אלו השם אלוהים עם אמרי, והוא יהיה שפסח או אייל ככוי מהיום. זה גמרות שאנחנו יודעים, מרשי, מהגן, מה ככוי מהיום? עומר חומר בכלל, לא יישא היום יום שלישי של מילו של אברום היום, זה היום השלישי, הוא בא הקדוש ברוך הוא לשבת אברום, הוא בא לבקר אותו, הוציא הקדוש ברוך הוא מנהר תיקו כדי שלא יתריח או יישא צדיק בורכם. הוא הוציא את השמש, שדרי לאליעזר למבך לבורו. אז הוא שלח, אברום שלח את אליעזר החוצה להביא אורחים, נופק ולא ישכח, ולא מצא. אומר, לא מאמין לך, אני לא מאמין לך, היינו דאמרי תמון, ככה אומרים בארץ ישראל, לסב מינוס בעבד אי אפשר להאמין לעבד. נופק יהיו, אז הוא בעצמו יצא. חזה הקדוש ברוך הוא, הוא הרגיש את הקדוש ברוך הוא שם, דקו היה בו ושהוא עומד בדלת. אני אכזיב, אל נא תעבור מעל עבדךו, כאילו, אני עכשיו עוסק באכלוס אורחם, תעשה לי טובה, תעמוד כאן, תחכה לי. כאילו נכון זה כאוסר ושורי, הוא הוריד את הפלסטר שהיה לו שם במילה, והחזיר. אומר לבא ירחר למי כמוך, זה לא מתאים לעמוד כאן ולהסתכל שם, להיות שם. הקדוש ברוך הוא אומר את זה. הלד יחסיב, היסו עינוב, ויער, והנה שלוש אנושים ניצובים עולוב, ויער, ויורץ לקרוסו. אז זה הפסוק. לא, זה סתם, מייס השם סלובים, אוקיי. יש כאן סתירה בפסוק כאילו. כתוב,
ואיסו אינו ויער, והנה שלוש אנשים ניצובים עליו. מה זה ניצובים עליו? שהם עליו, הם שם, פתאום, ויער ויורץ, איפה הוא רץ? הם ניצובים עליו. אז מסבירה הגמרא, מי קורא עשו, כמה עליה, באמת הם היו שם. כי חזיו דהב אלי צרו, אותו דבר כמו שהקדוש ברוך הוא עשה, הם עשו. הם ראו שהוא מצטער, ראו לעברך הרי למי כמוך. זה לא נכון לעמוד כאן. ואז הוא רץ אחריהם להביא אותם. מה נינו שלושה אנשים? מיכול גבריה ורפואל. מיכול שבוא לבאסר סורו, להגיד לה שיהיה לבן. רפואל שבוא לרפס אברום. גבריה לא זה למהפכה לזדויים, להפוך את זדויים. בוקסיב, ויבואו שני המהלוכים זדויים בערב. לא רק גבריה, היה שתיים. דור זה מיכול בעדי, לשעזוב אל אלוהית. הוא בא לעזור להביא את לואית. שואל טויסווס, אבל מלאך לא עושה שתי שליחויות. אז הוא אומר טויסווס, בשתי מקומות שונים, כנראה שזה לא בעיה. די כנעמי דכסיב, היה ורסעור עם אוהל, ולא יכסיב, ויהפכו. שמע אמינו, רבו ישאי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים, תודה רבה שהגעתם.